gültige Identifikationsnummer. Heil Hitler! Heil Hitler! אני שמח לראות שכל החברה הוותיקים פה. די, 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 די! מספיק עם גילוי הרגשות וההשתפכויות האלה. עזבו את עצמכם ובואו נתחיל. הפסדנו במלחמה. הפירר מת. אבל המלאכה לא הושלמה. אני גאה להציג את הפתרון הסופי 2. אני ידעתי שאנחנו לא נוותר בכזו קלות. אז מה התוכנית? אז ככה. בשלב ראשון, אנחנו נתפזר בכל מדינות אירופה. אנגליה, צרפת, ואפילו לוקסמבורג. בשלב השני, אנחנו נתברק בעמדות מפתח של התקשורת האירופאית, ואז השלב הסופי, הגרנד פינאלה, בבוא הזמן המתאים, כל הסוכנים הרדומים שלנו באירופה ידאגו שישראל לא תקבל אף נקודה באירוויזיון! Oh, זה יהרוג אותם. אוי, זה נהדר. יש לי רעיון. יא, יא. אולי במקום שהם לא יקבלו אף נקודה, נדאג שהם יקבלו רק נקודה אחת. ככה יצלמו את הפרצופים המבואסים שלהם בגרינרו. מה? יש לי גם רעיון. אנחנו נגרום להתפוררות מדינות אירופה שהתפצלו להרבה הרבה מדינות קטנטנות. ככה יהיו חייבים לעשות חצי גמר, והיהודים לא יעלו לגמר אף פעם. טוב, אנחנו נסיים כרגיל בשירת ההמנון. Genghis Khan, Herr Reich, Herr Hohen, Herr